איך לכוון את טמפרטורת המים בעצמכם? מתחת לכיור יש שני מערכות, קירור וחימום. בכל אחת מהם תוכלו לשלוט בטמפרטורה איך שאתם אוהבים. את יחידת המים הקרים ניתן לכוון על ידי תרמוסטט. על ידי מברג מסובב את הבורג שנמצא בחזית המכשיר. במידה ותרצו מים קרים יותר, סובבו את הבורג עם כיוון השעון. במידה ותרצו מים פחות קרים, סובבו את הבורג כנגד כיוון השעון. ביחידת המים החמים, המים תמיד יהיו במצב של הרתחה. אתם יכולים לקבוע את תדירות ההרתחה על ידי כיוון התרמוסטט שבחזית המכשיר. לדוגמה, אם נסובב את התרמוסטט למקסימום, ההרתחה תתבצע כל 5 דקות. לעומת זאת, אם נכוון אותו למינימום, ההרתחה תתבצע כל שעה. שימו לב, מומלץ לכוון את תדירות ההרתחה קצת מתחת למקסימום. מילה של מקצוען. אז את הקפה שלי אני שותה רותח. ואיך שלכם אתם אוהבים?